צביקה מור, שלום, אביו של איתן מור, שחטוף בעזה, שלום. שלום, בוקר טוב. לפני שאת שואלת אותי, אני חייב להגיד שני דברים, כי אני ממתין פה כבר הרבה זמן ואני שומע את הדברים. אז קודם כל, אני, כיוון שבעצם בעומק המלחמה הזאת היא מלחמה של תרבות, של זהות פנימית פה בתוך המדינה, מה תהיה התרבות, מה תהיה הזהות שלנו, הקשר שלנו לארץ, אז אני חייב לומר שבאתר האינטרנט של הסיעה של יאיר גולן, הדמוקרטים, לפני שהוא נבחר ליושב ראש מפלגת העבודה, המילה ציונות לא כתובה בכל האתר שלו, בכל המצע שלו. כן, אוקיי. אני לא אומר את זה כדי לדרוך עליו, אני אומר את זה כדי להבליט מה קרה פה. אפשר לקחת את כל המצע של הדמוקרטים ולהלביש אותו בכל מדינה אחרת בעולם. אין שם בעצם התייחסות למצב שלנו, לזה שאנחנו יהודים בארץ ישראל, לאיומים שלנו. אז זה נקודה אחת. נקודה שנייה, כיוון שהזכרתם פה את פרופסור חגי לוין, אז תדעו שבאורח פלא הוא הרופא הרשמי של מטה משפחות חטופים נכון, בתל אביב. נכון, הוא קיבל שם תפקיד, נכון. כן, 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 באופן ממש, כאילו, רק במקרה ליאור חורב הוא האסטרטג של המטה, ורק במקרה פרופסור חגי לוין, שהוא בעצם בעל אישיות אנרכיסטית, למרות שהוא פרופסור, אין שום סתירה, והוא הרופא הרשמי של מטה משפחות החטופים, ועכשיו הוא נזכר לדבר על המכתזית, אחרי שהמכתזית, פעילי הימין מכירים אותה כבר הרבה מאוד, כן. מהכניסה לירושלים, ושם לא ראינו אותו בתור רופא שדואג לשלום הציבור, שהוא מבקש להפסיק עם המכתזית. אז זה רק ככה שתי הערות בשביל הספתח. צביקה, מה היחסים שלכם היום עם המטה? אני מבדיל בין המטה לבין המשפחות. עם המשפחות יש לי יחסים טובים, יש לנו קבוצה עם כל המשפחות, ולמרות שאני, איך אומרים, מהפורשים שהקמנו את פורום תקווה, יש לי יחסים טובים עם המשפחות, והם יודעים שהם לא יכולים להוציא אותי מהקבוצה, כי אז אני אעשה להם בלגן. וגם לפעמים הם מקשיבים גם, כי לפעמים אני גם אומר דברים שהם חכמים ונכונים, רק לפעמים, אז הם מקשיבים לי. ומעבר לזה, אז זה המשפחות, לעומת המטה, הנהלת המטה, האסטרטג של המטה, ששם זה ממש ממש חלק מארגוני המחאה. אני מזכיר שלפני 3 חודשים חגגנו בר מצווה לבן שלנו, רועי. מזל טוב. כן, תודה, קרוי על שם רועי קליין, וקיבלתי מתנה מהמטה. אייפד דנדש עם מדבקה של אחים לנשק, עם שקית של אחים לנשק. זה ממטה משפחות חטופים, וואו. כן? כן. רק במקרה, לא, אף אחד לא התכוון לשום דבר, כן. הפתעת אותי עכשיו. טוב, כן. צביקה, אתה רוצה להתייחס לסערה שהייתה השבוע, לדברים הרעים מאוד שכתב נגדך אותו מה שקראו עיתונאי, אני לא יכולה לחלוק עם האיש הזה את אותו מקצוע, אבל בכל זאת, ראיתי שהתייחסת כמובן גם בכנסת, אבל אם תרצה שוב. אני דווקא, נגיד ככה, זה באמת הייתה בשבילי מכה קלה בכנף, אני באמת לא התרגשתי, אני ריחמתי עליו, איך אין לו את האמפתיה הכי פשוטה למשפחה שמתמודדת עם מה שאנחנו מתמודדים. אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב שעשיתי השבוע, כן. אני גם פגשתי את הנשיא השבוע בבית הנשיא, כן. וגם כתבתי לו מכתב, הגשתי לו מכתב בנוגע לפרס שהוא לאות, אות ההתנדבות, כן. שהוא נתן לארגון אחים לנשק, כן. וכתבתי לו מכתב, אני פרסמתי אותו מכתב מאוד מכבד, מכבד מאוד, אבל חריף מאוד. חריף מאוד, ממש כמו יריית חץ ללב של כולנו, בזמן שהבן שלי נמצא בעזה, וחיילים נלחמים כדי קודם כל להשמיד את האויבים שלנו, ולחפש את החטופים, לשחרר אותם, בזמן הזה לתת לארגון שהוא אין מילה אחרת, ממי שקורא לסרבנות, ארגון בוגדני, לתת לארגון כזה פרס שמגיע מבית הנשיא, ממקום שאמור להיות הכי קונצנזואלי, הכי מאחד, שהם יקבלו פרס, זה פשוט לא יעלה על הדעת. אני גם למדתי את השיטה.
אתה יכול להיות הארגון הכי בזוי שבעולם, אם תקים לך מטה אזרחי, קיבלת תעודת כשרות. כן, יאללה, גם היו כל כך הרבה שלא עשו את יחסי הציבור האלה בימים הראשונים של המלחמה. מעבר לזה, עוד הערה קטנה. אני יודעת, יש לך איזה סגירת מעגל שאני גם רוצה לשאול על זה, אבל רגע, מה אומר לך הנשיא או שעוד לא אומר? אני... אז זהו, כשנפגשנו עם הנשיא, הנשיא ביקש לפגוש אותי ואת משפחתי, אז הגענו אליו, ובפגישה המכובדת הזאת לא רציתי להעלות את הנושא, גם הילדים שלי היו שם, ואחר כך פשוט כתבתי מכתב, ישבתי עליו הרבה זמן, הרבה מאוד זמן, ושלחתי לו וזה הגיע אליו, אני יודע שזה הגיע אליו, העוזר שלו אמר לי שזה אצלו, וזהו, אני מוכזב מאוד, מאוד מאוד מוכזב מזה שהם קיבלו את הפרס, שהם קיבלו עכשיו בעצם חותמת כשרות מבית הנשיא, מהמוסד הממלכתי של מדינת ישראל, זה ודאי ודאי שזה לא לטובת עם ישראל. ממש. טוב, על סגירת המעגל שלך אני גם רוצה לשמוע. למה את מתכוונת? ללחימה בפלוגה. אז טוב, אני פרשתי משירות מילואים, לפני 3 שנים, בגיל 45. כן. וזה גם, אני עצמאי, וזה קשה לי, היה קשה לי מאוד. היה קשה לי מאוד, אני לא יכול להיעלם ל-30 יום מהעסק שלי, וגם הלימודים שלי, מסיים דוקטורט עכשיו, אז הכל היה ביחד, אז בגיל 45 הרשיתי לעצמי לפרוש מהמילואים. חודשיים לפני שמחת תורה, הסרבנות הגיעה לי לפה, והגשתי בקשה לחזור לשירות מילואים, זה בחטיבת צנחנים 55, ו... לפני המלחמה בכלל. לפני המלחמה, לפני המלחמה, okay. חודשיים okay. לפני, כן. Okay. אני זוכר, זה היה ב... התקשרתי למ"פ במוצאי שבת חזון, ממש יומיים לפני 9 באב. ואמרתי לו, אני חוזר, תחזיר אותי, תעשה מה שצריך כדי להחזיר אותי לשירות מילואים, ואז הגיעה המלחמה, והבן שלי נחטף וכל זה, וזה לקח זמן, ואתמול בישרו לי שאני חוזר לחבר'ה שלי, החבר'ה שלי עשו 120 יום בעזה, שחררו אותם הביתה לנוח, ויש לנו בקרוב, ביולי, יש לנו עוד פעם מילואים. אז מה, ממש חוזרים לחזית? כן, אני, רגע, אני הבטחתי לאשתי שאני לא חוצה גדר, אי אפשר להעמיס על המשפחה עכשיו את זה. ברור. אני הולך להיות רס"פ של הפלוגה, לעזור בכל הצד הלוגיסטי, ולתרום, צריך, ואני קורא לכל הגברים, גם בגיל 50, שכוחם במותנם והם בכושר טוב, לבוא, זה משפיע מאוד מאוד גם על הצעירים, שהם רואים שאנחנו באים, זה משפיע עליהם מאוד מאוד, ומחזק את רוח העם ללא כל ספק. שרח, צביקה, איזה עוצמות. ממש, איזה עוצמות. רצית להתייחס לעוד דבר? שאני לא אחסיר ממך משהו. רציתי לומר שמי שפנוי, מי שיש לו זמן, שילך, אוקיי. שילך לנחם את המשפחות האומללות, שבניהם נהרגו בקרבות, נפלו בקרבות. חשוב מאוד, זה חלק מהלוז שלי. אתמול הייתי אצל 4 משפחות, חשוב מאוד לבוא, לתת להם חיבוק, זה באמת, זה חלק מהשותפות שלנו, ומי שיכול, שיכניס את זה ללוז שלו. זהו. מדהים. רצית להתייחס אליהן? רצית לומר משהו לצביקה? אוקיי. אני רציתי לשאול לצביקה. כן, תשאלו. צביקה, שלום, זאת צמרת אביבי. רציתי לשאול, פורום תקווה, איך אתם מול כל ה... סליחה, כן, פורום תקווה, שאני יודעת שאתה מוביל אותו. האם אתם באמת בקשר עם אלה שמשפחות שמפגינות ועושות את ה... באות כל פעם לקפלן, ומה הקשרים ביניכם, בינך לבינם? כן, אז תראו, יש... הרוב המוחלט של משפחות החטופים לא שותפות לקפלן. בסדר? לאו דווקא בגלל שהן מתנגדות לעיקרון, אלא הן מבינות שזה גול עצמי. כי הן לא רוצות לסמן את עצמם כשמאל, וחלקן גם מבינות שזה ממש פוגע במטרה של הניצחון במלחמה והשבת החטופים. יש מעט מאוד משפחות, זה 4 משפחות.
ארבע משפחות שהם בעצם, אפשר להגיד, פרשו מהרוב של המטה, ומגיעות לקפלן, ומביאות את קפלן גם לוועדות הכנסת. זה מה שקרה לי לפני, בשבוע שעבר, בוועדה של חבר הכנסת רוטמן, שקמו וצרחו עליי תוך כדי שאני מדבר. ואני מדבר בכבוד, אני לא דיברתי כנגד מישהו, אני רק הבאתי את דעתי, ופשוט קמו וסתמו לי את הפה, ואז הם גם יצאו תוך כדי שאני מדבר. זה באמת ארבע משפחות, לא הייתי עושה מזה עניין. כמה חבל שהם פשוט פוגעים במאמצים להשבת החטופים. האויבים רואים את זה, האויבים מדברים על זה שזה נותן להם כוח. צביקה, תודה. איתן בן... תודה לכם. בן אפרת, נכון? כן, איתן בן כן, אפרת. איתן אברהם בן אפרת, זה השם שלה, נכון. איתן אברהם בן אפרת, שיחזור ביחד עם כל החטופים והחטופות שלנו, בריא ושלם, בגוף ובנפש. אמן. תודה, צביקה, בשורות טובות, אמן. תודה, שבת שלום לכולם, שבת שלום. תודה לכם. שבת שלום.